המרכז ביג הם חלק מהסטטוס קוו ולא יחול שינוי ביחס אליהם. אנחנו למרכז מסחרי נוסף עם בשורות מצוינות. תושבי רהט נהגו במשך שנים לעשות את קניותיהם בערים הסמוכות, אלא שלאחרונה המצב השתנה והעיר הפכה בעצמה למרכז מסחרי שוקק חיים שמושך עליו קונים מיישובים שכנים וגם לא מעט חברות שמגיעות לאזור התעשייה החדש. אחמד אבו סוויס מביא את הפרטים. כל מי שנכנס לעיר רהט בשנה האחרונה לא יכול לפספס את שלל החנויות והעסקים שנפתחו לאורך הצירים הראשיים. רהט השתנתה מאוד, היא בטחה, יש פה המון המון דברים, המון המון עסקים ברהט. זה לא היה כמו פעם שאנשים נוסעים לחברון או נוסעים למקום אחר, לגרית גת, באר שבע. היום ברוך השם יש התפתחות מאוד טובה, יש המון עסקים ולא חסר כלום. רהט היא העיר הגדולה בדרום, במגזר הבדואי. היא כמעט מרכז עסקים לכל המגזר. בסוף השבוע מגיעים מהמגזר, מכל המגזר לרהט לעשות את הקניות שלהם, והם מוצאים את הצרכים שלהם ברהט, את מה שהם רוצים לקנות, אז הם מוצאים את זה ברהט. וזה לא קורה רק ברהט. תנופת הביטוח העסקי הזו מגיעה גם ליישובים בדואים נוספים. ביישוב חורה הוקם לא מזמן מפעל לייצור סבונים שמתחרה בשווקים העולמים. הפיוטר שלנו, שם אנחנו מסתכלים שהסטנדרט האירופאי והאמריקאי מאוד חשוב בשביל, גם אם אנחנו רוצים מוכר את הסבון באירופה, אז צריך את הסטנדרט האירופאי, אה, את האיזו זון בשביל, בשביל זה. אני מפה רוצה להגיד לצעירים של הבדואים, לאנשים שיש להם כסף, תתחילו לחשוב על תעשייה, תתחילו לחשוב על עסקים, ייצור. ותעסיקו אנשים, תעסיקו אה, אנשים שאין להם איפה ללכת לעבוד, נשים במיוחד, שזה האתגר שלנו. שנים רבות נחשבו הבדואים לקליינטים טובים וחשובים ברשות הפלסטינית ותרמו לכלכלה המקומית שם. היום יש מי שמבקשים לנצל את כוח הקנייה הזה לטובת חיזוק הכלכלה המקומית כאן. הכלכלה הבדואית מפוזרת. והיא הולכת לשטחים, היא הולכת למרכזי קנויות בבאר שבע וערים בסביבה. כאן ביישובים בדואיים עדיין יש הרבה בעיות, בעיות תכנון, היעדר מגרשים מסחריים, זה מקשה על היזמים להקים עוד עסקים בתוך היישובים הבדואיים. בעיריית רהט קלטו את הפוטנציאל העסקי של העיר ומקדמים תוכנית כלכלית לעידוד השקעה במסחר ותעשייה ברהט. תוכנית שתסייע גם להפחית את שיעור האבטלה הגבוה. בשבוע שעבר היה אצלנו מנהל סוכנות לעסקים קטנים, ארן קוויטי ממשרד הכלכלה. נפתח סניף המעוף ברהט, ואנחנו אמורים להקים מרכז עסקים ברהט בקרוב, אני מאמין, תוך חודש ימים. העסקים שנפתחים, נפתחים על מנת להפוך את רהט מעיר מייבאת לעיר מייצרת. אבל לא הכל ורוד ולא כולם מרוויחים. מאחרי השכירות בעיר, עלו בצורה משמעותית, ומקשים על חלק מבעלי העסקים להמשיך ולהתנהל. השכירות פה היא מאוד גבוהה, כי הביקוש מאוד גבוה. איפה שיש ביקוש גבוה, השכירות עולה. אתה יודע, אני מכיר, יש לי חבר שמחפש חנות כבר, כבר חודשיים, מחפש חנות ברהט, והוא לא מוצא. בסוף הוא השכיר חנות בלקיה. אין, אין, אין פה מקומות להשכיר. תנופת הביטוח הזו מגיעה גם לאזור התעשייה עידן הנגב, המשותף לרהט להבים והמועצה האזורית בני שמעון. בערייה מקווים שעלו על דרך המלך. חברות גדולות יגיעו לאזור וגם יספקו הזדמנויות עבודה לתושבים. סודה סטרים הוא מעסיק הרבה עובדים, והרוב מהם מרהט, אם לא 50% מרהט ו... וזה נותן דוגמה למפעלים אחרים. אם שהם רואים סודסטרים פתח סניף ברהט, אז גם הם באים ב... ופותחים סניפים אחרים. יפה. בסוף השבוע הקרוב ייפתח...